כאילו שהוא לא עצר בעצם. ימינה, בסדר גמור, תמשיך ככה, תגיע ל... בכיכר ימינה. בכיכר ימינה. מה זה כיכר? זה כיכר ביסה? זה הכיכר הראשונה, כן. ימינה. ימינה בכיכר, כן, עם הכביש. לא, לא. זה אח הגדול. באמת. עכשיו תגיד לו בפנייה שתהיה ימינה. תכף יש לך עוד פנייה ימינה, תיכבה. לא, לפני שאתה מגיע החוצה. ימינה, ימינה. עכשיו, כן. ימינה, ימינה. עד הסוף של החניון. עד הסוף, אתה נוסע יפה מאוד. זה כמו אח הגדול, אנחנו רואים אותך. עד הסוף. זה רק קצת צילום בסוף. כן, כן, כן. כל מוקלט. לאוניד מצלם. תגיעו עד קצה הרחוב, תסגור את הצ'קלקה. יש שם יער.